בסייעתא נשמע המשיכים אינכס תפילין סימל ל"ז זמן הנוחת תפילין ובו ג' סעיפים. אומר המכבל סעיף א' גודל שכר מצווה תפילין. מביא המשתבור מהעטור שכל העמי ניחון מעריך יום עם למזה שנאמר השם עליהם יחיו אותם שנושאים את שם השם עליהם בתפילין יחיו מובטח לו שהוא בנינו בבוא. ואין אי של גהנים שואלת בוי וכל עבנו סוב נמחול אם לא יהיה. ורק אמר מצד מהבך שבייר שכיוון שהניח את שם ה' סמוך לגופו על ידי התפילין, בכך הוא מדבק את גופו בהשם הליקים חיים, ולכן שכרו שיעריך ימים בואי למזה, שיניהם הבאת מהתוויקים השם הליקיכם חיים כולכם היום, מלבד שבנין מבוא זריך גם להרח יום מבואי למזה. ממשיך המחאה במצעד שני, לכל מי שאין מניח הום הוא בכלל פה אישי ישראל בגופון, עוד מעט נראה מה זה מבטא ההגדרה הזו. מביאה משתברורו, אפילו שהוא נמנע רק לפעמים מאנוחס תפיל, אז הוא גם בכלל פוישה ישראל בג גודי מביא חידוש גדול מנח לסבי, שאפילו מי שביטל מתפילין יום אחד בלבד, הוא גם כמכל אישי ישראל בגופון, מובא כמצב מאסף המיצס הקוצור, שמבטל שמונה מצוות, כי יש שמונה פרשיות, ארבע בשל עד ארבע בשל ראש. אבל מתי נקרא פה אישי ישראל בגופון, שהוא מניחם, שהוא נמנע מלניחן, שם, בש, בגלל שהמצווה בזויה בעיניו. הוא לא נחשב למין, כמו שמובא מובא כמצב אפילו שעובר לאחיס, כי זה בשי ואל תעשה. אז הוא נחשב פהיש ישראל בגופון. מי שיראה להניחם כיוון שצריך גוף נקי, או שהוא חושש לא ייזהר בקדושה קרוי, אז אפילו שברה בידו, כי בקהל יכול אדם להיזהר בשסקריש מאותפילה על העניינים האלו, אבל פה אישי הישראל בגוף הונו לו. לא. קושקין המצווה תמיד חביבה עליו ונזהר שלו גוף נקי, אבל יש, יש לו עכשיו זמן שיש לו אונס של חולי שאין גוף נקי, אז ודאי אם הוא לא מניח, אין לו עובדים פה אישי ישראל כלל. כותב רבך, שאפילו הם אין, אין המצווה בזויה בעיניו, אבל הוא נמנע מלהניחם. מפני שהוא לא רוצה להתבטל עם מלאכתו, או שער הפסד ממון. רומח מתעצלות הוא גם כמכלל פרישה ישראל בגופון, רק עונש לא כל כך חמור, כמו זה שלא לא מניע בגלל שזה בזוי בעיניו. אומר המשתברו, דבר זה הוא תוכחת מגולה, לאותם אנשים שמפני עצלותם מצוי, שהתפילים לא מונחות על המקום. למשל בשל ראש, הן מונחות על המצח, לא על הקרקפטה, אשר יד לא במקום. כי זה כמי שלא הניח כלל, ובחמת עצלות, אז היא פיישה ישראל בגופון. כבר זירז אותנו הפרימי גודל ושימי חוק ז. שתפילין שמונחות שלא במקומן, הרי הם כמונחות בכיסן. עכשיו כך אמרנו, שהוא פיישה ישראל בגופון. מה הדין של אדם כזה? אז דינו נפסק בשס, בגימור ראש השונים. שאפילו איש בינוני, דהיינו, יש לו מחצו מצווס ומחצו אבירס, שאז בדרך כלל דרוקו של הקדוש ברוך הוא להטות הכף כלפי חסד. אבל אם אחת מהעבירות זה אבון זה, אז הכף חובה מכרעת והוא חייב לרדת לגהנים. אם יחד עם עבור זה יש לו רוב עבירות, ויותר מהזכויות, אז נידו הם בגהנים 12 חודשים, ואחר כך גופון קולה ונשמוס הם נשרפס, ורוח מפזרת את האפר שלהם, תחס קאפוס רג לצדיקים. אבל טויספס כותבים שם, שזה הכל כשהוא לא עשה הוא חזר בתשובי, אז ודאי שזה נמכר לו. אומר המשתברו, עיין כמו שלמדנו כעת, שגודל כו החמיץ וכל כך, כל כך הרבה זכויות כמו שהזכרנו בתחילת הסעיף ולהפך, כמה עונש חמור מי שמבטל זאת. לכן ייזהר כל אדם לקנות תפילים מסויפו מומחה בירי שמיים ובעל תירם. וכן רצועות יקנה מאיש נמון, כדי שיהיה בטוח שנעבדו לשמון, מוירויס הוהירויסט. כי מי שמניח תפילים פסולות, לא לבד שלא מקיים את המצווה, אלא הוא נכשל בברוכל לבתו כמה ברוכל לבתו כל יום. זה עוון מאוד גדול. אבל רבים רבו המחשי לו. במה שקונים תפילים לרצועות ממאנדו, לפי שהוא מוכר בזול. ורובן אינם מרובעים כראוי, ועוד יתר קלקולים שמצוי בהם בעת כתיבתן. לכן כל ירי שמיים ייתן לביבו. אם המלבושה הוא מהדר שיהיו כתיקונם, מכל שכם וחפצי שמיים שלא יצמצם ויחוס על הכסף, אלא יהדר לקנות אותן שהם בוודאי כשרים, אף שמחירם רב. בביא המשתברו רמה מותכם, צריך אדם להדר אך החטפילים נהים, שאינם על זקי ליבן ויהיו, דהיינו שכתבן לבלר ספר אומן. בכתב נאה, בדיו נאה, בקולמוס נאה ועל קלפים נאים. עכשיו, לפעמים קורה כזה מעשה, שאדם בודק את התפיל ומוצאים שם פסול, שזה יתברר שלכתחילה הוא אף פעם לא הניח תפיל, אדם מאוד שבור מזה. אז מובא כמה איש לעבור מבוצ'אץ', ששייך לומר בזה מה שאמרו חז"ל על כהן שנמצא חולו, שעבודו שקשירו. הוא גם לא צריך לומר בואו, כשאני מקבל מחוץ על כל הברכות שהוא בירך. והביאו את זה כמה פוסקים, והרב פועלים מוסיף שיש לו שכר כועיסם מצווה. כיוון שהתכוון למצווה ונאנס שלא לעשותה. אז כשביט הלוי כותב שאף שאין לו שכר כמי שהניח תפילין, אז זה כמו שאמרו בירושלמי, אונסיקה דוביד, כיוון שחשב לעשות מצווה, מה לו כל סוב כי לא עשו. אבל הפונים מאירויס רויס מבוא בכמה פוסקים, מי ששגג ולניח תפילין של ראש קרוי, אז צריך להתכפר באופן עוון ביטל מתעסס על ידי חרוטה בתשובה. על איסור ברוכל לבטולה הוא עבר, לפי המנהג של האשכנוזים, שאומרים ברוך שם אחרי הברוכל של ראש, אז זה פתר גם את הברוכב. הגרשה הזוהר בכורה שמי שנכשל בזה, הוא נמצא שהתפילים שלו לא כשרות, יוסיף כל יום בזמן שנוכחס תפיל. דהיינו, שישב בהם זמן נוסף אחרי התפילה, וגם יניחם בשעת לימודו, אם הוא מתבייש, יכול להניח רק של יד מתחת לבגדים. אומר המחאה בסעיף, מתי צריך להניח תפילים? אז מעיקר הדין מצווה סון ליוי אולוף כל היום. העבוד מפני שצריך עם גוף נוקי, שלא יפיח בהם ריח רע, ושלא יעשי הרדיי תומם. ואין כל לודם לא יוכל לזור בוהם. נוהג הוא שלהניחם שלה כל היום. אבל אסור לבטל שום יום מתפילן, לכן בכל מקום צריך קודם לזור בוהם, ליואי סמולה בשס קרישמה תפילה. בכזה זמן קצר בקל יכול להיזהר מהפוכה ומעשר חדס. ובשס קרישמה העניין כי כל הכל רק קרישמה ולתפילן, כאילו מיידא דשקר בעצמו, כמו שלמדנו בסימי חופי. אבל שם למדנו שעם עבר וקרא, בית יצא כי זה מי צוייף לעצמו, רק יש לו עבירה מצד אחר. כי הוא אומר הוא קשרטום והוא לא קושר, אז הוא מראה על עצמו שהוא אינו רוצה לקיים חס ושולם את רצון השם יסבור, וזה עדות הצ'קל שהוא מעיד על עצמו. אבל אם אין לו תפיל או שיש לו איזון הסחר, בוודאי צריך לקרוא קרישמה, לאחר את זמן קרישמה. ובסימן נורחס אוכלס מביא המשתברות, שאפילו אם רק ספק מי אחר זמן קרישמה, לא ימתין. וכן הזהירים לקרוא קריא אשמה כבוסיקין, יזהרו לקורה אז, אפילו שעדיין אין להם תפיל. ואם לא נזדמן לו אז תפיל ושאס קרישמה ותפילה, או משס מייסה אז ודאי שכל היום זמנו מחויב לניחם על כל פונים כדי שלו יבטל יום אחד עם מיץ ספיל וגם בתפילה לובשים תפיל, המשתבר מציין לנסים וחופאי, שם למדנו עד מתי צריך, ממתי אפשר כבר לחלוץ. מסיים המשתברו, זהו לכל אדם. אבל אנשי מייסה נוהגים ללמוד אחרי התפילה בתפילים, אישר קצת ללימוד, אך יש להיזהר שלא לדבר בין דברים בטלים. כי מלבד איסור דבור בטלים, הוא בא על ידי זה על ידי הדיבור דייסח הדס מהתפילים. עד כאן הדף הי